שלום, אני רוצה לספר על האפליקציה הישראלית להורדת לחץ בשם סרניטה. קוראים לי רונן כץ. האפליקציה היא חינמית, אך היא דורשת רישום. אני אכנס אליה, ובזמן שהיא תעבוד אני אספר על אופן הפעולה שלה. פתחתי את האפליקציה עכשיו, אני עושה בדיקה של לחץ. צריכים לשים את האצבע על המצלמה, עושים סטארט. כשאני שם את האצבע על המצלמה, אז רואים שהנקודה האדומה מכוסה. אם אני מוציא את האצבע, זה מפסיק. אני אחזיר את האצבע כדי שזה יעבוד. האפליקציה מודדת את רמת הלחץ שלי על ידי דופק, זרימת דם וקצב הנשימה שלי, ומציעה לי תרגול להורדת הלחץ. אני נכנס לאפליקציה ובוחר מדידת לחץ, כמו שעשיתי מקודם. ואז האפליקציה מבקשת ממני לשבת זקוף ולהניח ידיים על השולחן ולשים אצבע על המצלמה, ואני לוחץ סטארט. הכפתור האדום מראה שהאצבע שלי מונחת על המצלמה במלואה, כמו שהראיתי מקודם. אם אני מוריד את האצבע מהמצלמה, אז הכפתור לא נהיה אדום. כשאני מחובר זה אדום, ואז רואים בצד ימין את איכות האות המשודר ואת הגרף של התקדמות בירידת הלחץ. בצד שמאל למעלה אנחנו רואים את איכות האות, ולמטה מימין רואים את קצב הלב. האפליקציה מסיימת למדוד ומודיעה לי אם אני רגוע או לחוץ. עוד דקה היא תודיע לי, עד 5 שניות אנחנו נראה מה מצב הלחץ. אוקיי, אני לחוץ ברמה של 60%. עכשיו האפליקציה בצד ימין מסבירה לי איך אני יכול להוריד את הלחץ לי. אני ארשום לו אוקיי. נקסט. יופי, עכשיו האפליקציה רוצה שאני יבצע נשימות. אני אוריד את זה ל2 דקות, כדי שמינימום זה 2 דקות. אפשר לבחור בין 2 דקות ל15 דקות. וגם את קצב הנשימה אני יכול לקבוע בין 10 ל-15 נשימות לדקה. תכף הוא יתחיל להגיד לי מתי לשאוף ומתי לנשוף. היא גם מסבירה על המסך כל דבר שקורה. הגרף הזה מראה את הקצב לב שלי בזמן אמת. דופק 76, ורמת הלחץ שלי משתנה בהתאם. עכשיו הוא מבקש ממני לשאוף אוויר, להחזיק אותו ולנשוף. 3 שניות שאיפה, 1 החזקה ו6 שניות להוציא. בצורה כזאת הוא מוריד את הלחץ על ידי הירגעות, ותכף הוא יראה לי כמה הלחץ ירד. הנה אני לוקח אוויר, עוצר אותו ומוציא. עוד הפעם. צריך לעקוב אחרי הנקודה האדומה ולבצע את הנשימות לפי ההתקדמות של הנקודה. אנחנו יכולים לראות גם באחוזים שהורדתי ב6% הורדתי את הלחץ שלי. אני יכול גם לעשות תזכורת, לתרגל כל יום, בימים מסוימים בשבוע אפילו. אני יכול לקבוע פה באיזה ימים אני רוצה שזה יתרגל לי, יזכיר לי. כל יום קבעתי. פעם ביום, ואני קובע גם את השעה ל10 בבוקר. וזהו. עכשיו אני יכול לצאת מזה
כמו כן, יש גם אופציות נוספות שהן בתשלום כמובן. זה שיפור הריכוז, תרגילי נשימה ומדיטציה. זהו, בגדול אפליקציה ממש מצוינת, עזרה לי להיות רגוע יותר, ועכשיו שסיימתי את הסרטון אני יכול להיות הרבה יותר רגוע. תודה, ובתקווה שתנסו אותה, מאוד מרגיע.